עם הרצאה מאוד מעניינת. טוב, למי ששרד עד עכשיו, אני אדבר בקצרה. טוב, הדברים הידועים הרגילים, כמו בית ספר סיים את תפקידו ההיסטורי, וצריך לבנות אותו לגמרי מחדש, אני מקווה שזה ברור, אז נתחיל לחומר למתקדמים. אני מנסה לשאול איך קרה שאומת הסטארט-אפ המוכשרת, בעצם היא מהמקומות האחרונים בעולם בפערים בחינוך, ואני אנסה להסביר מה אפשר לעשות מחר בבוקר בלי כסף, ולמה רוב השינויים בלתי נראים לעין. ואני אתחיל ברשותכם בעשרה דברים מעכשיו שאני ארוץ עליהם בקצרה מאוד, שהם לא דורשים הרבה כסף ולא לשפץ את בית ספר במשך 18 שנה. מה אפשר לעשות מחר? הדבר הראשון זה ההורים אינם מוזמנים יותר לבית הספר. אני רוצה לפתוח בבעיה הגדולה של מערכת החינוך והיא ההורים, אבל ההורים מוזמנים, זאת הבעיה. ההורים יש להם מעמד של תורמים בבית ספר, אם מבקשים מהם כסף. כל עוד מבקשים ההורים כסף, לא יקרה שום דבר במערכת החינוך. מבקשים מהם כסף לטיול, לטלן, לסיור, תכף יגידו לי שאין ברק אין כסף, אני אומר לכם את השורה התחתונה. ההורים הפכו לתורמים של בית ספר, עם תורם אי אפשר לדבר. תורם עושה לך טובות, תורם עושה לך פרצוף, ותורם מתהפך עליך, וזה מה שקורה. ולכן, בניגוד למדינות אחרות, שהחינוך שם מאוד השתפר, שההורה לא מוזמן, שוטר יירה בו אם הוא יבוא באופן לא מתוכנן מראש, ההורה מגיע. למה הוא מגיע? כי אתה מערב אותו. אתה קורא לו לבוא לשולחנות עגולים, ולשולחנות משולשים, ולשולחנות מרובעים, ולשלם כסף, ולהתייעץ איתו, שזה באמת, באמת, באמת חסר שחר. אתה מערב אותו, ואתה גורם לו בצורה מבלבלת מאוד לחשוב שהוא צריך להגיד לך דברים. הוא לא צריך להגיד דברים, הוא לא איש מקצוע, הוא רק מבלבל את המוח לעצמו ולסובביו. צריך להגדיר מחדש את מערכת היחסים התאונה ההרסנית בין הורים לבית הספר, ותכף אני אגיע למורים, כל מי שמתבלבל לגבי יחס למורים, אז ניישר אותו עם הדבר הזה, ונקרא לזה כבר המורים ומימוש עצמי. המורה הוא טלנט. אני ניסיתי להסביר בכל מיני הרצאות שלי לאחרונה, שמורים הם טלנטים, הם כישרון, הם טלנט, וכל היחס למורים הוא לא מתחת לכל ביקורת, הוא מתחת לכל ביקורת. הכי משעשע אותי, סלש מעציב אותי, זה שביום המורה תמיד קונים מגבת למורה, מסאז' או פרחים מעוגה, לא רק, כמובן לא רק אתם. באופן עקרוני, מורה הוא טלנט, הוא הדמות הכי חשובה שיושבת עם הילד, אבל כרגיל אצלנו המון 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 מדברים מעט מאוד עושים. אז אני אגיד כבר מה לעשות. כל כסף שרוצים לקנות פופים צבעונים לבית ספר, כיסאות על גלגלים, כיסאות עם קפיצים, כיסאות על גלגלים יחד עם קפיצים ובנפרד, מדפסת לאט ממד, לא לקנות שום דבר. כל הכסף לתת למורה. את כל הכסף. למה? כי אומרים לי, אבל הסביבת לימוד צריכה להיות חדשנית. סביבת הלימוד של הילד היא קודם כל המורה והמורה שלו. זה 90% מהסביבה שלו. זה לא מעניין בכלל את הכסף. עכשיו, אני יושב עם מנהלי מנהל חינוך שמזמינים אותי, אומרים לי, יאל, זה לא יומן, צבנו את הקירות, שיפצנו, עשינו פה פרקק, הילדים לא משחקים בזה. מה זה יעזור אם המורה שחוקה ומותשת ולא מקבלת כסף ומשגעים לה את השכל? מה זה יעזור אם הפופים צבעוניים? מה זה M21, כל פעם יש סיסמת גיוס אחרת, משרד החינוך, שופכים מאות מיליונים על פופים ועל כיסאות ועל קירות, מה זה יעזור? אם המחנך והמחנכת לא מקבלים כסף, למי זה יעזור? כן, כסף, כסף. תמיד אומרים לי, אבל הכסף לא, כסף כן יעזור. מנהלים, מנהלי בתי ספר צריכים להיות VIP בעירם, אני... ניתן דוגמה פשוטה למה אפשר לעשות, אנשים מהעירייה לא נמצאים פה, חבל. מחר בבוקר לתת לכל מנהל או מנהלת בית ספר מעל 3 שנים מעמד של VIP, הוא מוזמן בחינם לכל אירוע תרבות, יושב בשורה הראשונה, מקבל בחינם, ניסע לתיאטרון, לקולנוע, לטלוויזיה. תחשבו כמה זה קל לעשות את זה. כמה זה קל לעשות את זה, הרי מחר אפשר לעשות את זה, שווה כסף הדבר הזה. אם העיר תגיד שמנהל הוא VIP, היחס ישתנה.
אם כל הכסף ילך למורים, היחס ישתנה. הפעם הבאה שמישהו מדבר איתכם על M21 או סביבה לימודית חדשני, או על הצורך להביא פופים צבעוניים, תנתקו כל קשר עם האיש הזה, ואם זה אתם עצמכם, תנתקו עם עצמכם קשר באופן זמני. אני ממשיך הנקודה השלישית, מהפכת שיעורי הבית. אני לפני 4.5 שנים ביקשתי להפסיק את שיעורי הבית, התייחסו אליי כמו משוגע, היום כל מיני ערים מאמצות את זה, על זה אני אגיד כמה דברים. קודם כל, שיעורי בית זה אסון ונזק. מי לומד בבית ספר? המשפחה המורחבת לומדת בבית ספר. מי הוא הנציג של המשפחה בבית הספר? הילד. למה הילד הוא נציג המשפחה בבית ספר? כי הוא היחידי שפנוי בבוקר. כי ההורים צריכים ללכת לעבודה, אז הוא הולך לבית ספר. ואז הוא הולך לבית ספר, תספר לנו מה היה, נחלק עבודה. ואז קורה הטמטום המוחלט, שבו אלה שלא עושים שיעורים, לא עושים שיעורים. אז כל פעם בודקים אותם, הם אומרים לא עשיתי ומשפילים אותם. אלה שההורים לא יכולים לעזור להם, הם גם ככה לא יכולים לעזור להם, הפערים רק עולים. ואז אנחנו ממשיכים לזה. רבותיי, שיעורי בית זה טיפוח מוטיבציה חיצונית, זה ללמד ילד, למרוח, לעשות דברים רק הוא לא אוהב, לא להבין קונטקסט, לא להבין למה, לא להבין סיבה, לא להיות עם מוטיבציה פנימית, בסוף הוא יעבוד אצל כל מי שיש לו מוטיבציה פנימית. עכשיו, אם אתם שואלים את עצמכם איך מתרגלים מתמטיקה ואני אגיד בשיעורי בית, אז אני אספר לכם את הסוד. באופן עקרוני, אנחנו, דבר ראשון שעשיתי זה פניתי להרבה מאוד מורות ומורים למתמטיקה ולאנגלית, אני מאוד אוהב ללמוד ממורים, למה? כי הם הטלנטים. עכשיו, הם סיפרו לי את מה שפעם ידעתי, אבל רציתי רק לבדוק. מתוך 45 דקות בכיתה, לומדים נטו בין 12 ל-15 דקות. שער הזמן מוקדש אני מחכה, אני לא אמשיך עד שיהיה שקט בכיתה. קודם כל, למה היא לא תמשיך? היא לא תמשיך, כי מה שהיא לא תסיים, המשפחה המורחבת תסיים. אבל את זה סיימנו. מה שעשינו דבר מאוד פשוט, וזה מחקר שעשינו בחיפה עכשיו, אני אחזור לזה, זה עובד ככה. 15 דקות מרגע הקראת שמות ועד סיום ההקנייה, 15 דקות צלצול פנימי. אחרי 15 דקות מתרגלים בכיתה, לא בבית, בכיתה. מאוד פשוט. מה קורה למורה או למורה שצריכים להעביר דברים ב-15 דקות? זה נהיה יותר קצר, יותר תמציתי ויותר אינטנסיבי. זה כמו הרצאת TED, אומרים לך יש לך שעתיים, לא יש לך 20 דקות. אתה צריך להכניס את הכל ב-20 דקות. זה נהיה נורא מעניין. חוץ זה שזה נהיה מעניין, התפנה לנו זמן. עכשיו ראו איזה פלא. העלינו את כמות התרגול מ-15 דקות ל-32 דקות. איך? פשוט מאוד, אחרי 15 דקות, מרגע הקראה, יש סוף הקנייה, ואז מתרגלים, קוראים דברים נורא מוזרים. התלמידים מתרגלים, הם לא צריכים בבית. ההורים לא צריכים להתערב. אמרנו כבר, ההורים התורמים, גם את השיעורי בית הם לא צריכים להתערב. הילדים שלא מבינים, המורה יושבת איתם. המורה ממש יכולה לראות גם מי עשה ומי לא. לא מתבזבז זמן על האם עשית שיעורים, עוד פעם השפלת הילד שלא עשה שיעורים. אבל כל זה לא מעניין, כי מה שקרה זה מה קרה אחרי זה. אני אראה לכם מה שאני קורא לו מנגנון. באופן עקרוני, אני ניסיתי לחשוב למה החינוך בארץ לא משתנה. הרי יש אנשים נורא חכמים אצלנו במדע, בחיל אוויר, אפילו בג'ודו, ביצירה, בביוטק, בהייטק. מה קרה? למה זה משתנה כל כך מעט? הרי זה לא שיש מורים פחות טובים. הייתי ב10 מדינות ולימדתי. אין מורים יותר טובים בעולם בהכרח. צר לי לאכזב אתכם. אין, זה לא הבעיה. הבעיה זה השיטה. השיטה זזה בין מיצבים למבחנים, להשוואות במצעדי פזמונים, לכל מיני מדלנים, לכל מיני... והמון המון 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 רפורמות אינסופיות שרובם הגדול הם מאוד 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 יקרות. אני אראה לכם משהו אחד שעשינו בשיעורי בית, וזה רק דוגמה. אמרנו, במקום שתעשו שיעורי בית, אין לכם יותר שיעורי בית. אתם הכנסתם את הבית לתוך הכיתה. אחרי 15 דקות צלצול פנימי, תרגלנו, למדנו. ואז אמרנו להם, למה צריך את זה? כל ילד צריך לספר דקה במעגל, פעם בשבוע, מה הוא עשה עם מה שהוא למד שבוע בבית הספר. למדת לספור מאחד עד אלף, תספר מה עשית עם זה. למדת שברים פשוטים, תספר מה עשית עם זה. קוראים לזה, למה צריך את זה. עכשיו, יושבים ילדים, זה יפתיע אתכם שילדים באים עם הרבה רעיונות, זה לא יפתיע אתכם. יושבים ילדים במעגל ומספרים מה הם עשו עם השבוע האחרון שהם למדו, הם קיבלו כוח חדש. הם מספרים איך הם עזרו לאנשים, מה הם עשו, איך הם עזרו לאמא ואבא לקנות יותר חכם באינטרנט, איך הם עזרו לאיזה שכן עם הקבלות כמבוגר והוא לא רואה. הם מספרים למה צריך את זה.
עכשיו אנחנו אוספים את המידע. אחרי שנה יש לכם 1,000 רעיונות של ילדים מבית הספר, מה עושים עם שברים פשוטים בעולם? לא שברנו קיר אחד, לא עלה לנו שקל אחד, וזה קרה ככה. והמורה היא הפסיליטייטור של הדבר הזה. לא יקרה כלום עד שלא יהיה לנו מנגנון. הבעיה הכי גדולה זה שאין מנגנון. אני אסביר רגע מה זה מנגנון, זה הנקודה הכי חשובה שלי. בכלל לכם, אני הדי ג'וב שלי זה לעבוד עם מנהלות ומנהלים בארץ ובעולם. חברות שמתקדמות יש להם מנגנון. מה זה מנגנון? מנגנון זה משהו שמזמין אותי ודואג שאני אתנהג בצורה מסוימת ביום יום. הוא תמיד מעצב תודעה כל יום מחדש. מבחנים זה מנגנון. אם יש מבחנים, יש מנגנון שכולנו מתכוננים למבחן. מיצב זה מנגנון. הוא צובע את כל התודעה, כולם מתכוננים למיצב, הם לא לומדים. אתה מוריד שיעורי בית או שם שיעורי בית, זה מנגנון. תראו איך המנגנון הרב גילאי עובד. תראו, באורך פלא, אנחנו יודעים שרב גילאיות עובדת. מה זה אנחנו יודעים? בכל העולם יודעים את זה. למה זה לא מיושם בכל מדינה? עכשיו אומרים לי בית ספר מונטיסורי. כל בית ספר, החל ממחר, צריך להיות רב גילאי. או שנתיים, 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 או שלוש, שלוש, שלוש. אין עם זה לאף אחד ויכוח. למה זה לא קורה? אני לא יודע. עכשיו, מה זה מנגנון? אני רוצה לתת לכם דוגמה. מנגנון הוא יותר גדול מהמורה או המורה. הוא יותר גדול מהמנהלת או המנהל. למה? כי אם יש לי מנהל 10 מ-10, הוא מעולה, אני לא צריך שום מנגנון. אם המנהל מעולה, או המורה מעולה, אני עכשיו אומר להם, תעשו מה שאתם רוצים. למה מנגנון נועד? לאם המורה או המורה כרגע ביום פחות טוב. הם 7, הם לא 10. עכשיו תראו מה קורה ברב גילאיות, תבינו מה זה מנגנון. אלונה, הבת שלי, עלתה לכיתה A, החליפה בית ספר, הייתה בלחץ היסטרי. היא לא יודעת אם היא תתקבל, היא לא יודעת אם היא תתקבל חברתית, וזה גם כיתה שרצה הרבה. אבל הם רב גילאים, דל ידי ואב. אחרי יום, אלונה כבר הפסיקה לדאוג לאלונה. שאלתי לה, מה את עושה? היא ארזה כל מיני דברים בבוקר. אמרתי, יש לי חניך, קוראים לו דני. דני, קשה לו להשתלב. שבועיים, במקום להיות מודאגת עם עצמה, לדאוג לעצמה, היא דאגה לדני. היא לא הייתה פנויה בכלל להיות היסטרית על עצמה, היא כל הזמן רק הייתה היסטרית על דני. זה מנגנון. מנגנון, גם אם המורה לא אלוף העולם כרגע, המנגנון דואג לדברים לקרות. ילדים, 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 או ילדים דואגים לילדים אחרים, והם פחות אכפת להם מעצמם. אתם מבינים מה זה מנגנון? לכן, אתם נכנסים לבית ספר, אתם שואלים מה 5 המנגנונים פה. אם אין מנגנון, הביתה, לא יקרה שום דבר. מנגנון זה מה שמעצב את התודעה. ולכן לא רוצה לשמוע יותר לא נאומי השראה ולא מוטיבציה. אני שואל מה זה מנגנון. אגב, מה שהוא ניסה קודם להסביר, שזה נכון על תנועות נוער. תנועות נוער זה ניסיון לעשות מנגנון. רק הייתי שואל, צריכים למצוא מנגנון שיעלה מ-20% ל-30%. עכשיו צריך לבחון את כל השאלות שקרו. מה שלא מצאו זה מנגנון שיעלה את ההשתתפות בין תנועות נוער. זה פשוט הבעיה. טוב. זה מהפכת שיעורי הבית, אני עובר הלאה, תנאי הסף. כל מודל שמציגים לכם בחינוך, בכלל בעבודה, גם בחיים, צריך להיות מקסימום במינימום. כלומר, להשיג מקסימום במינימום. איפה הבעיה הרעה החולה של מערכת החינוך? יש לך, בוא נעשה טכנולוגיה, בוא נביא מחשבים, בוא נעשה עכשיו PBL. כל מיני, תמיד, דרך אגב, זה בדרך כלל ראשי תיבות באנגלית, כדי שזה יישמע טוב, זה נשמע כמו סיסמאות גיוס. זה בדרך כלל מגיע לארץ 25 שנה אחרי שכולם כבר התייאשו מזה, ואז מתחילה הפרובינציה, אומרים לה, לא, זה ככה וככה, כל העיר, כל מיני תנועות כאלה. ואז עושים PBL. מה זה PBL? PBL, למשל, זה ניסיון לעשות מנגנון שזה טוב, אבל השאלה, איך עושים לזה ייבוא? אז רואים לך, עושים תוצר למידה. אז כל הכיתה לומדת את תיבת נוח, שזה רעיון מקסים, ואז אומרים לילדים, עוד 3 חודשים, יש לכם תוצרים, תיבת נוח, כולם יבואו תיבת נוח, מה שנותן להורים, 3 חודשים זמן, להכין תיבת נוח. ואז אתה בא אחרי 3 חודשים, אתה רואה ילדים, באים עם תיבות נוח, שברור שלפחות 4 מבוגרים היו מעורבים בבנייה של הדבר הזה ובתכנון שלו. וגם אם מטאור ייפול על כדור הארץ, כדור הארץ יתרסק, התיבת נוח הזאת היא תשרוד מאות שנים. עכשיו, יש ילדה אחת בדרך כלל שלא הבינה את הבריף, היא עשתה לבד, היא באה עם איזה משהו מעוך כזה, היא לא הבינה. האם PBL הוא לא טוב? ממש לא. האם המורים אשמים? לא. עכשיו, תוציאו לכם מהראש את זה שאין כישרון בארץ בשטח. תוציאו לכם את זה מהראש, זה פשוט לא נכון. זה לא נכון. אני מוזמן כל הזמן לבתי ספר. יש לי מורים לפעמים שאני נדהם. יש מנהלות ומנהלים שאני נדהם. באותה יש כישרון, הוא לא הלך לאיבוד בשום דבר, הוא לא שונה משום מקצוע.
יש רופאים טובים, רופאים לא טובים. יש מורים טובים, מורים לא טובים. יש מורים מאוד טובים, לפעמים מאוד מאוד טובים. באמת, אני מסתכל על המורים של הילדה שלי, אני פשוט מתפעל. אני אמרתי לו, אם הייתי יכול להשתחוות, זה מה שהייתי עושה כל בוקר. זה לא הרעיון. הרעיון הוא מה קורה במנגנון שלא מאפשר לכל הכישרון הזה לבוא לידי ביטוי. טוב, אני מגיע לשלב שאם הייתי יכול, הייתי צועק או בוכה, אבל זה המנגנון, אני אתן לכם דוגמה למנגנון של הסללה, בסדר? תראו, מדינת ישראל מאוד מעריצה מקרי קצה, ולכן היא מפרידה בין כל השאר לבין המחוננים. תראו איזה מנגנון הסללה. פעם היינו מודאגים מבית ספר מקצועי בתורסה, זה האמא של כל הסללות, הם כל הסללות. הולכים, בוחנים ילדים בגיל בכיתה ב' בנובמבר, ומודיעים ל3% שהם מחוננים, ול97% מודיעים שהם ילדים רגילים, לא מיוחדים, לא מחוננים, ושיהיה להם בהצלחה בחיים. אני חשבתי שהמנגנון של בית ספר זה להסביר לי מה אני כן, לא מה אני לא. והנה, התאכזבתי לשמוע שמודיעים להם מה הוא לא. מי שמחה להודיע לילד שהוא לא מה? מה הוא לא? עכשיו הייתי יועץ האגף למחוננים ומצטיינים, אנשים נהדרים, האגף עושה תפקידו נהדר, וזאת בדיוק, זה בדיוק רק מדגיש את ההחמצה. אז הנה מנגנון, הצעתי אותו לפני שנה, הצעתי אותו לפני שנתיים. אני פשוט עכשיו מחפש, אני אגיד לכם את האמת, אני מחפש רשות עירונית, אני מגייס גם מישהו, איזה פילנטרופ, ואני יכול לעשות את זה. זה מאוד מאוד פשוט, לוקחים 36 תכונות, בסדר? אומנות, כל היום מה שקשור לגופני, אומנות לחימה, ספורט, ציור, פיסול, מוטוריקה עדינה, שפות, מה שאתם רוצים, גישור, אינטליגנציה רגשית, עושים מבחנים שבוע. בסוף השנה לא מודיעים לשלושה ילדים שמכונים לכל השאר לא. מודיעים לכל ילד במה הוא מצוין. נורא פשוט, נורא פשוט. זה מנגנון, זה מנגנון. למה לא עושים את זה? כי מסבירים לי כל מיני אנשים עם חליפות, 5 חלקים ועניבות לפחות בשני צבעים, למה ככה ולמה ככה ולמה ככה. אני לא יודע למה לא עושים את זה, אני לא חושב שיש סיבה לא לעשות את זה. מדינת ישראל חיה במופרעות שבה אם אתה מכונן או בונה רובוטים או תיכנס לשמונה משהו בצבא, עשית את זה, ואם לא, בעיה שלך. זה משהו פשוט חולה. זה חולנות, אין לי מילה אחרת. אחר כך אומרים לי, למה אתה מדבר כל הזמן בטלוויזיה על פינלנד? רבותיי, לא רוצה לגור בפינלנד. כפו שם וחשוך שם, אבל בפינלנד אין מכוננים. הם רק מקום 50 או 30 בעולם במדעי מתמטיקה. שואלים אותי למה, אני שואל אותם למה הם מכוננים, כי אני בא עם הגרסה הישראלית. אנחנו בישראל זה או שאתה פה או שאתה כלום, או שאתה בונה רובוט או שאתה אפס. אין באמצע. אומרים לי, אני לא אעשה מבחני מכוננים, אומרים לי בפינלנד. אני שואל אותו למה? כי אני לא עושה הבדל בין ילדים. אני מעדיף שיהיה לי כל בית ספר טוב מאוד, ולא יהיה לי בית ספר מצוין אחד. אבל שלא יהיה לי מצוין, טוב, זה תמיד אומרים לך, אבל יש חדשנות, יאל, זה איים של חדשנות. לא, זה לא קוראים לזה איים של חדשנות. קוראים לזה שלא יצאת מהתפיסה הזאת שחינוך צריך לעשות מה שנקרא קו זינוק לכולם. חנוך תנר על פי דרכו וצ'וקותיו אמרו פה שזה נהדר, זה לתת לכל ילד את החוזקה שלו במצוינות שלו. הילד המכונן המדען והילדים שקופים סביבו לא, כל ילד הוא מצוין, צריך לעזור לו לגלות במה. זה הכל. עכשיו, זה מנגנון, אז הצעתי את המנגנון הזה. עושים לי כל מיני שיחות, שלב מסוים אמרתי, חבר'ה, אני לא יכול עם השיחות האלה יותר, אני יצור, אני, כאילו, זה לא ברור להם, אני לא מזוהה פוליטית, אני בא מבית חצוי פוליטית, אני גם מסרב להיכנס פוליטית, זה לא מעניין אותי. אני גם לא אשכנזי רגיל, אני לא עולה על איזה סטריאוטיפ כזה, מה שרגיל, אני גם לא ממש חילוני רגיל. אני עם חשיבה מדרשית, יש לי חברים רבנים מילואים, כאילו, לא ברור להם, הסיפור לא ברור. אני גם כזה לפעמים מתנועות עצבניות, כזה לא ברור כאילו מה קורה. אבל, נגיד, אני קורא הרמב״ם, אני, כל מיני דברים מוזרים נורא, כן? אם מנסים את זה לקטגוריות. אני אומר דבר מאוד פשוט, אני לא מתעסק במה לומדים, ולא בקוריקולום. יש אנשים מקצוע, קוראים להם טלנטים, לעלם, מורים ומנהלים, ושאף אחד לא יתערב להם בזה יותר מדי. יש רק איך. האיך הוא לאפשר מנגנונים שמחר בבוקר עשו אפקט. תחשבו מה קורה שאמרתי, נתתי עכשיו לוח, נתתי למורה במה כל ילד הוא מצוין. לא בגלל שזה מה שהוא יעשה בחיים. מה שנקרא זה קרקע בריאה להתחיל עם ערך עצמי ומשם לחקור את העולם. עכשיו, תמיד יש הצגת בית ספר, תמיד אותם 4 ילדים מוחצנים מעצבנים עושים את ההצגה, נכון? תמיד זה ככה. אבל עכשיו אין לי ברירה, כי אמרו לי שהילדה המופנמת שם בסוף הטור
היא טובה בעיצוב, תקרא לה, אין ברירה, אמרו לנו שתקרא לה. אמרו שהוא טוב בכתיבה, תקרא לו. מה, לא שמעתי, לא שמעת, לא שמעת, אבל עשו בחינו. אתה צריך לערב אותו, לא תמיד את אותם ארבעה. עכשיו תראו איך זה מתחיל, נבואה שמגשימה את עצמה. שני ילדים אוהבים בהפסקה, לא, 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 לא אתה. אמרו שהיא טובה בגישור יצירתי, תקרא לה. אבל היא ביישנית, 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 אבל אמרו לנו שהיא טובה בזה, בוא ננסה. עכשיו אני לא יכול יותר להתעלם ממה שגילו, שזה מגוון של יצירתיות, והרבה יותר יצירתי של יכולות. זה מנגנון. אם אתם יודעים לסוף דעתי זה מנגנון, תראה לי איך זה מתפקד ביום יום, אני אדע. ללא כיתת אם זה מנגנון, ללא שיעורי בית זה מנגנון, רב גילאי זה מנגנון, כל ילד הוא מצוין זה מנגנון. אני מעניין אותי רק מנגנונים. כל השאר זה הכל אוויר חם. בכלל אני רק רוצה להגיד איזה משהו, אני לא אספיק... מה? זה מתאים לכל ארגון, נכון, אני עובד בארגונים, אני יש לי שתי חברות, חברה אחת שיוצאתי כמעט את כל כספי, שעוסקת בחינוך, וחברה אחת שאני מנסה להרוויח בכסף, שעובדת עם ארגונים. זה לא מחיאות כפיים, חברה, אשתי הודיעה לי שזה נגמר. אני עבדתי בשבע שנים האחרונות ב-71 יישובים בישראל, ודגמתי כל... מגזר באוכלוסייה למעט צ'רקסים ובזורה בדואית. עבדתי עם דתיים, דתיים תורניים, חילונים, חילונים מובקרים, א' עד י' ב', מחוננים, מדעני המחר, הזדמנות שנייה, הזדמנות שלישית, בית ספר מקצועי, בסדרות, בירוחם, בבית שיאן, תגידי לי זה, אקו, כל הקריות, כל הדרום, כל הצפון, כל מיני, מתישהו גיליתי שאלה שהם דומים לי, הם לפעמים יותר שונים ממני, ואלה שהם כאילו שונים ממני, לפעמים יותר דומים לי. ואז הגעתי למצב המעניין שאני לא יודע איפה באמת הבית שלי, אבל במובן הטוב, אז ניסיתי לצאת מהקופסה באופן פיזי, לא רק לדבר על החשיבה היצירתית. ואז גיליתי כל מיני דברים. גם גיליתי שמערכת החינוך הולכת אחורה ולא קדימה, כי היא אוהבת לדבר על איים ועל כל מיני מקרי קצה ומצדי פזמונים. כל מה שנאמר פה מההתחלת היום, אני שמעתי מההתחלת היום על מורים ומורות וזה הכל נכון, אבל הבעיה היא המנגנון. מנגנון, שאני אומר, תן לכל מנהל בית ספר להיות VIP, זה מנגנון מחר בבוקר, שווה כסף, יאללה, קדימה. אתה רוצה לכבד אותו? לכבד, אני פניתי לאלעל וביקשתי לתת לכל איש חינוך, מעל 15 שנה מוכח שהיה בתופת, מעל 15 שנה, לפחות פעם בשנה מחלקת עסקים. חשבו שאני משוגע, אמרתי, למה אתה משוגע? אתה, אני שמעתי אותך, אמרתי לאיזה סמנכ"ל בין... אני אתכם מדבר על חינוך, חינוך, הנה בבקשה, מה חינוך? בוא, בבקשה, בוא. ואני לא, זה חומרני מדי. יש גם את הקטע הזה שאני אשתה, לדבר עם אנשים אחרים, זה חומרני, זה לעצמך, זה בסדר. טוב, בוא נמשיך. ההורים לא מוזמנים, סיכום ביניים, ההורים לא מוזמנים. המורה הוא טלנט, כל ילד הוא מצוין. שימו לב, המורה הכישרון, הילד. מה שאני הכי מתפעל, אני באתי קודם עם חברי החדש פה, מה שאני הכי מתפעל, זה שמצגת שאני עשיתי לבד. עכשיו, אני לומד פאורפוינט, באיחור קל של 30 שנה, ואני חושב שיש פה כמה שקפים מאוד מאוד יפים. בקיצור, מקסימום במינימום, ומנגנונים, שיעורי בית כדוגמה, רב גילאיות כדוגמה, כל מנגנון שתרצו, מנגנון. אתם מסתכלים סביבכם עכשיו, אפרופו ארגונים, אתם שואלים, מה המנגנון? מה המנגנון? איפה יש פה מנגנון? דרך אגב, בזוגיות יש מנגנון, גם במשפחה יש מנגנון. אצלנו יש מנגנון בבית, אצלנו יש מנגנון קבוע, למי שמע אותי מדבר פעם, אני רק אזכיר את אחד המנגנונים, אצלנו בשעה 6:15 בבוקר, קמה דמות, זה ממש מנגנון יומיומי, קמה דמות ומתחילה לזוז במהירויות מאוד מאוד גבוהות בבית. לקח לי זמן להבין שזאת אשתי, בגלל שזו מהירות באמת יוצא דופן, ולהשמיע כל מיני משפטים, כמו קמתם, צחצחתם, הכל אתם במיטה, אתם עוד במיטה, כל יום מחדש, אותם משפטים, וגם אותה הפתעה, אתם עוד במיטה? אמרתי לה. פעם אחת לקחתי את הצידה, אמרתי לה, תראי, כן, 8 שנים, את עם אותה שאלה, אתם עוד במיטה, בואי ניצא מזה. הצטברה לנו מספיק דאטה להבין שהיא במיטה, והוא במיטה, אי אפשר כל היום להיות מופתעים. אבל זה המנגנון, יש לנו גם מנגנון, שבו דמות אחת, שבדרך כלל יש לה יתרון פיזיולוגי, שהיא האישה, בדרך כלל מניעה את כל הבית, היא חוזרת הביתה בערב מהעבודה, כמובן שהיא מרגישה אשמה, כי אישה ישראלית חייבת להרגיש אשמה, אחרת היא לא מרגישה שהיא בחיים, למרות שהיא ניצחה את כל הסטטיסטיקה עלי אדמות, גם עובדת יותר, גם נמצאת עם הילדים יותר, אני אדבר על זה מהזמן, אז זה מנגנון האשמה ההורי, נכנסת אלינו דמות, זה גם מנגנון יומיומי, בשעה 7:30 בערב, זאת אשתי, במהירות יותר איטית, במלמול המשפט הקבוע,
מה קורה, מה קורה. ככה זה נראה. מה קורה? מה זה פוגר בי? מה קורה? מה זה? מה קורה? עכשיו פיצה? מה זה? מה קורה? מה קורה, יד? מה קורה? הכל בסדר, היה בסדר לפני רגע. למה אתה עם הטלוויזיה? אני הולך להתקלח בצפה לי מה היה, תעזוב את אחותך, מה קורה? יד, מה קורה? עכשיו, באופן עקרוני, זה גם מנגנון, זה מנגנון של אשמה הורית, של נוקשות, של כללים, הכל זה מנגנונים, בסדר? בואו נמשיך. שש, איך ללמוד אנגלית? תראו, הגענו לרגע המזעזע מכולם, אנחנו לא נדע אנגלית יותר, כי אנחנו למדנו בבית הספר, ובבית הספר המטרה של המנגנון הייתה שלא נלמד אנגלית. היא הצליחה, מטרה הצליחה. כל מי שחושב שמערכת החינוך נכשלה, הנה הצלחה מאוד גדולה. אף ישראלי לא יודע אנגלית. אלא אם, במקרה של אותו דובר אנגלית, עד היום זה מדינה יחידה, ואם היא נתנה מנדטים, מקבל 6 מנדטים רק על האנגלית שלו. אבל נכון, כי אף אחד לא יודע אנגלית. עכשיו, באופן עקרוני, באופן עקרוני, איך עובד המנגנון? אומרים לך, 12 שנה אתה תלמד, ונתרכז בהטיות של present simple, present progressive. He is going, you are going, they are watching. ככה 12 שנה, כדי שתדע ממש טוב. עכשיו, את זה אני יודע ממש טוב. present simple, present progressive, אני שולט. אנגלית כשפה אני פחות יודע. אז מה שקרה זה שיצאתי מבית הספר, באתי לפגישות, ותחושה שאני יודע אנגלית. אז התחלתי לשלוף present simple, present progressive, מתישהו זה נגמר לי פשוט. Yes, I am drinking coffee. הייתי באיזו אופוריה בהתחלה, שאני מסוגל תקשר. ואז שזה הגיע לשיח אחר, פשוט לא יכולתי, לא... אנגלית לא יודע. עכשיו, אני לא יודע למה לא לומדים אנגלית, זה לא עולה כסף. עוד פעם, זה לא עולה כסף. מנגנון ללמוד אנגלית לא עולה כסף. אני הסתובבתי באירופה, ילדים בגיל 14-15 יודעים 3-4 שפות. למה הם יודעים 3-4 שפות? כי ילד הוא ייצור מוזר. מגיל 6, אגב, אם יש פה הורים לילדים מגיל 2, 3, 4, 5, מאוד מומלץ. מגיל, בוא נגיד 0 עד גיל 12-14, אתה קולט שפות בצורה פשוט אימתנית. אחר כך זה כבר לא קורה. בסדר? אז עכשיו, אני תמיד מביא את הסיפור שלו, למי ששמע אותי זה ג'ק מה, מייסד אלי בבא. למי שלא מכיר את הסיפור ב-60 שניות, פה הוא בן 12, פה הוא בן 57. כמו שאתם רואים, פטנט ציני, החיים עוברים, אני נראה אותו דבר. אבל זה לא הנושא. הנושא הוא שהוא רצה לדעת אנגלית. עכשיו הוא היה סטודנט כושל, תלמיד לא טוב ובינוני. והוא לא היה טוב, אבל הוא הבין שהוא רוצה אנגלית. עכשיו תראו מה הוא עשה, וזה בעצם היום מטרת מערכת החינוך בעולם, השאלה איך עושים את זה. הוא בעצם אמר, אני בסין, הוא היה בסין בשנות ה-70, בהנג'ו, לא היה שם בבית ספר לאנגלית, לא מוזיקה באנגלית, לא ספרים. הוא שאל את עצמו, איך אני יכול ללמד את עצמי אנגלית? ואז בגאוניותו, הוא הולך למלון הזה, מלון שגרירי, הוטל, זה סיפור מאוד מפורסם, ביקרתי במלון הזה. הולך, ילד בן 12.5 ואומר לבעל המלון, בעלי המלון, אני אראה לתיירים שבאים למלון, כי זה המקום שכל מי שדובר אנגלית הגיע אליו, אני אראה להם את העיר בחינם, כדי להיות חשוף לאנגלית שלהם. הוא עושה את זה במשך 5 שנים. מגיל 12.5 עד גיל 17. עכשיו, שימו לב מה קרה. לבית הספר שלו הוא בקושי הלך. לפה הוא הלך 5 שנים. בעצם הוא ייצב לעצמו את בית הספר שלו, האישי, ללימוד אנגלית. וזה בעצם מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים היום, אגב, בכל גיל נתון, שבן אדם יהיה במילה מפוצצת self-directed learner, או במילים אחרות ידע, לעצב לעצמו את בית ספר החלומות שלו. ולכן, ככל שהמבנה יהיה יותר נוקשה ויותר כלליים, לא נוכל לתת לו להתנסות באיך הוא מלמד את עצמו. ולכן אנחנו עומדים להיות עם מאות אלפי מובטלים, והבעיה הכי גדולה זה לא אבטלה. הבעיה הכי גדולה זה מקצועות שהטכנולוגיה משפיעה עליהם לרעה, במובן הזה שהמקצוע עדיין קיים, אבל עושים לך טובה שאתה בא לעבודה. כי לא באמת צריכים אותך. פה תהיה הבעיה. הבעיה לא תהיה בסטטיסטיקה הקשה. בסדר, אנשים ימשיכו ללכת לעבודה, אבל עושים להם עבודה, בעצם עושים להם טובה שהם הולכים ומרוויחים פחות, יש להם פחות well-being, ובעצם עושים להם טובה שהם עובדים. זאת הבעיה עם אנשים שהם לא יצירתיים ולא עושים לעצמם מנגנון למידה. דיברתי על מנגנון. מה ג'ק מאסה? עשה לעצמו מנגנון למידה אישי ללימודי אנגלית. הנה מנגנון, אני לא יכול ללמוד אנגלית, כי אין מי שילמד אותי. אני הולך למלון של דוברי אנגלית,
מראה להם, מתחייב שאני אראה להם את העיר, ככה אני חייב לבוא, מחכים לי, גם אם אני לא רוצה, נכון? זה כמו בכושר. אני בא, וחמש שנים אני עשיתי עצמי מנגנון. בשביל זה אני אוהב את הסיפור הזה, הוא מנגנון. למה אני עוד אוהב את הסיפור הזה? כי הוא לא בא מטכנולוגיה, והוא לא היה גאון, והוא לא יפה במיוחד. הוא פשוט בגיל 57 מתחיל לראות נאה, כי זה אותו דבר כל השנים. אבל באופן עקרוני, וזה יפה, כי הוא פיתח לעצמו מנגנון. איך מביאים ילד בן 12 וחצי לחשוב על זה, לפתח מנגנון? אלה השאלות המעניינות, אבל עד שמורים, לא יהיה להם זמן לפתח מנגנוני למידה משלהם, ולמנהלים מנגנוני למידה והתפתחות משלהם, ולעיר מנגנוני למידה והתפתחות לטלנטים שלה, אז תהיה בעיה להעביר את זה הלאה. טוב, עיצוב. אני רוצה להגיד לכם משהו על עיצוב. תראו, אתם תתקלו בכל מיני אנשים שיגידו לכם שהעיצוב הוא מאוד מאוד חשוב. אני כבר דיברתי על זה, אבל אני אומר על זה רגע בעוד במשפט אחד. לא מעניין אותי יותר עיצוב, לא בגלל שהוא לא חשוב. בגלל שבכסף, העיצוב היחידי שמעניין אותי זה האנשים שמלמדים את הילדים. ולכן אני אומר עוד פעם בצורה מאוד מאוד חגיגית, כי זה מאוד יחמיר בשנים הקרובות, כי אנחנו בעידן העיצוב ועידן הסיפור. בסדר? אני יכול לדבר על זה הרבה במונחים עמוקים יותר, אין לנו זמן. זה נחמד שיש בית ספר צבעוני, אל תשימו לזה לב. אל תיתנו להפוך את בית ספר למקום של שיפוץ, למתקן שיפוצים. זה תמיד מתחיל, זה נגמר בזה שהילד כבר יתגייס וישתחרר מהצבא ובסוף לא קורה שום דבר. זה באמת שולי. הלאה. ילדים וטכנולוגיה. טוב, אין לי עוד הרבה זמן, אז לקראת סיום אני אגיד שני דברים. תראו, אנשים עבדו עליכם, הם עבדו גם עליי. בכלל עבדו עלינו כמה וכמה פעמים. אבל העבודה הכי גדולה זה שסיפרו לנו שזה מסוכן, שטכנולוגיה זה דבר מסוכן. עכשיו תראו, אני רוצה להגיד לכם משהו. ילדים, יש פה הורים ויש פה סבא וסבתא. ילדים שלא משחקים במשחקי מחשב, אני מאוד מודאג לעתידם. מאוד מודאג. אני גם רוצה להגיד לכם שכל מי שאומר לכם להפריד את הילדים, הטלפונים הניידים, המשחקי מחשב, נתק איתו כל קשר שהוא. ואם זה אתם, אז עם עצמכם, רבותיי. לפעמים זה לא רע, אני ניתקתי עם עצמי קשר עכשיו לשבוע, יצאתי ממש מחודש. אתם בעצם לקיתם במופרעות חלקית זמנית, שבה, אני אספר, תנועת נוער. אמא שולחת ילדה לתנועת נוער. כל הטיול, שלושה ימים, הילדה משתמשת בטלפון הנייד, שולחת לה תמונות, מרקיעה אותה שהיא בסדר, האמא הולכת לישון עם חיוך, בזכות מה? בזכות הטלפון הנייד. איך היא יודעת שהיא בסדר? בזכות הטלפון הנייד. ואז הילדה יורדת מהאוטובוס, הדבר הראשון שהיא אומרת, תעזבי כבר את הטלפון הזה. שלושה ימים, כמעט טיפסת על הקירות, בזכות הטלפון הנייד, עד שהילדה בסדר. דבר ראשון שאת אומרת לה, זה שתי פרסונות, כן? דבר ראשון שאת אומרת לטלפון הנייד, ברור שטלפון הנייד יכול להיות גרוע. ברור שיכול להיות טוב. ברור שספר יכול להיות גרוע. ברור שיכול להיות טוב. ברור שמשחק מחשב יכול להיות גרוע. ברור שיכול להיות טוב. מה עובר עליכם? מה זה השחור לבן הזה? לא הבנתי. דבר הזה יכול להיות דבר מופלא, יכול להיות דבר גרוע. אתם מכירים, יש אנשים שנסו, יש לי זוג אנשים שאני מכיר שהיו 17 שנה בניו ג'רזי. חזרו, הם לא יודעים מילה באנגלית עד היום. הם פשוט למדו, הם דיברו רק עם ישראלים. אני לא מבין, אמרתי לו, אני מתחתמת, אני לא מבין למה נסעת. אני נאלץ להגיד לך קשר. אבל לא מבין למה נסעת, בהמשך חייך. למה נסעת 17 שנה לדבר עם 7 ישראלים? למה? עכשיו תגידו לי, זה טוב לנסוע. יש אנשים שנוסעים לחודש, משנים את חייהם. יש אנשים שנוסעים ל-17 שנה ולא עושים עם זה כלום. יש אנשים שלוקחים טלפון נייד ומגלים איתו את העולם. יש אנשים שלוקחים איתו טלפון נייד ומבטלים את הזמן. אבל זה לא הדבר, זה מה אני עושה עם הדבר. עכשיו, יש משחקי מחשב גרועים מאוד, יש משחקי מחשב טובים מאוד. יש באותו בית ילד שמנצל את משחק המחשב ומכיר חברים חדשים, ובאותו בית יש אח שלו שבגלל המשחקי מחשב לא יכיר חברים בכלל. איך נדע? נשחק, נראה, ונחליט תוך כדי תנועה. לא נבוא מראש עם אקסיומות, עם דעות קדומות. אני בכלל מאמין מאוד גדול באינטואיציה של הורים, של מורים, של אנשים, שהם כל הזמן אומרים, מה אתה מציע? זאת אומרת, מה אני מציע? אני מכיר את הילד שלך? זאת אומרת, מה אני מציע? הבן אדם היחידי שמכיר את הילדים זה ההורים. והבן אדם היחידי שרשאי לדבר מה עושים עם תלמידים בכיתה זה המורה הטלנט והמנהל הכישרון. זאת אומרת, מה אני מציע?
אני יכול להגיד, כי אני מתעסק בזה בצורה אובססיבית, ואני בעד אובססיה גם, אני קורא, אני רואה, אני יכול להגיד מה קורה בעולם, מה אמרו מחקרים, אבל בסוף את הפאזל רק הבן אדם עושה. רק ההורה והילד, רק הסבא והסבתא והנכד, רק המורה והכיתה שלו. אני בא פעם למורים להסביר להם מה לעשות? מה פתאום? אני פסיליטייטור של הכישרון שלהם. אני פסיליטייטור של הכישרון של ההורים. קרה פה מקרה מאוד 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 מוזר, שבו הורה ישראלי, שהוא בן אדם מוכשר בהגדרה, מגיע הביתה ושוכח את הכישרון שלו, מאפסן את האישיות שלו בחוץ, ומתחיל למדוד זמנים ולזוז בבית, מזה מין רדוף, כדי למלא איזה תודוליסט, לא ברור שמי החליט עליו. אבל היא תגיד, למה אלונה, הבת שלך, לא הולכת לישון בזמן, אני אומר, מה זאת אומרת? היא הולכת לישון מגיל 8, היא הולכת לישון בין 12 ל-12 וחצי בלילה. וויניה. אני אומר, מה זאת אומרת? אחי, הולכת לישון קודם. היא, זה המצב. אשתי ניסתה מאוד מאוד להילחם בזה. כי היא צריכה by the book. אז יש קטלוג כזה באיקאה של איך להיות הורה, ככה עליך להיות הורה. אז היא הלכה לפי הקטלוג, נכון? אז היא ניסתה לעשות לו סיפור לילה טוב, לעשות לאלונה. אבל אלונה לא נרדמת, היא לא צריכה את זה פיזית, בסדר? אז כל פעם מחדש אלונה הייתה באה, אמרת לי, אמא נרדמה. היא שמה, אמא נרדמה, אמא נרדמה. אמרתי לה, אחרי 5 חודשים לקחתי אותה הצידה, בין המה קורה, מה קורה, והקומו קומו. אמרתי לה, תראי, אני חושב ש5 חודשים אחרי שאלונה משכיבה אותך לישון, אני חושב שאתה יכולה לישון עצמאית. לא צריך לעבור את כל הטקס. היא הסתכלה עליי כמו זה כישלון חייה, אמרתי לה, הכל בסדר. הילדה לא צריכה לישון, יש רק שאלה אחת, היא קמה ב7, יש לנו ערך בבית. קמים לפעול ולחקור ולגלות את העולם ב7 בפול פאוור. אולי היא לא צריכה לישון בכלל, אני המלצתי לאלונה לא לישון בכלל. אמרו לי, למה? לא יודע, מה זאת אומרת? אולי היא לא צריכה לישון? הרמב״ם לא ישן. הוא החזיק הגית עם מים קרים ואמר ששינה זה בזבוז זמן. אני יכול להיות שאני מגדל את הרמב״ם הבא. ואני לא אגרום לעולם להפסיד את זה. עכשיו, אם היא לא תקום ב7, כמו שצריך, אז נגיד לה, אלונה, תתפסי עצמך, תדייקי, אבל למה שאני צריך להגיד את זה מראש? לא הבנתי. כל ילד עם שעות השינה שלו, כל ילד עם החבר שלו. אם הוא רק משחק, אני הייתי, חוץ מלנשום, אגב, תמיד שואלים אותי, תגיד, אבל אייל, זו השאלה תמיד, אבל זה נורא ממכר. אין לי זמן, אבל באופן עקרוני, תראו, שום פעולה חוץ מלנשום לא מומלץ לעשות לאורך זמן. שום פעולה, בסדר? גם לנשום צריך לבוא עם משמעות, אבל באופן עקרוני. עכשיו, אני אתן לכם דוגמה, איך יודעים? נגיד, אני אתן תמיד דוגמה של צחצוח שיניים. בן אדם צחצח שיניים. צחצוח שיניים, אתם מסכים איתי שזה פעולה בריאה? אם בן אדם מצחצח שיניים מעל 6 שעות, הוא או מתאשפז או מת על המקום. כי מעל שעות מסוימות לצחצח זה נהיה מסוכן, דם ומתים. חפיפת ראש זה פעולה מומלצת, היא אפילו ריחנית. מעל 5-6 שעות רצוף ילדה תחפוף את הראש, היא מאושפזת. אז אני הולך לספר לכם משהו מדהים שיקה בכם. שום דבר לא טוב לעשות לאורך זמן, גם לא מסכם עכשיו. אבל גם לא לעמוד על רגל אחד 8 שעות. גם להתחבק 8 שעות אחר כך אתה לא יכול לזוז. אז זה הבנתי, זה לא יום לימודים ארוך. אבל מזה ולהגיד שזה השטן? חל, להורי ישראל יש 3 שטנים, אתם יודעים מה הם? הוא גידל ילד מופלא. 3 דברים הורסים לו את הילד. הטלפון על היד, בית הספר והמשחק מחשב. ללא 3 הילד היה מושלם, אבל 3 אשמים לו. ואז מסתובב הורי מאושר ואומר, אני מושלם. זה הטלפון היה משחק מחשב בבית הספר. הבית ספר הטלפון היה משחק מחשב. הוא פתר לעצמו את הבעיה, הוא כמובן לא פתר את הבעיה. זה כמובן קשקוש, אין שחור לבן, תיצאו מזה. ולכן, אנחנו מייצרים רצף למידה. אם 85% מהשפעה זה בבית, אז אם אני אין נוקשה מחשבתית, עם כללים, מודאג, אשם, כל הזמן אני אפעיל את הילד ואני אסרס אותו, סליחה על הביטוי, אני אגיד לו, עכשיו תקום, עכשיו תלך, עכשיו תתקלח, עכשיו זה, ואז אני אבוא בטענות לבית ספר, כי זה הכי נוח לבוא בטענות לבית הספר. יש לי המון טענות בבית הספר, אבל מה לעשות? שבית הספר הוא ברצף עם הבית. ההורים משליחים הרבה מאוד פעמים את הטענות שלהם על בית הספר, והם בעצמם יותר נוקשים מחשבתית, צר לי לומר לכם את זה. אתה צריך ככה ואתה צריך ככה וקראתי שככה וקראתי שככה. עכשיו, בגלל שההורים מרגישים אשמים,
הם מנסים לעשות, מה זה, זה נגיד שאני כל הזמן אומר אמא, כי מה לעשות? כי חוץ מ5% מהגברים, זה 4%, אבל לא חושב, רציתי להגיד את זה למעלה, שגם מחפשים וגם זה וגם פה וגם שם, אישה ישראלית, יודעים שתפיסת המימוש העצמי של נשים ישראליות זה גם וגם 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 וגם. ידוע לכם? אם הילדים מרגישים 50% יותר מה, אתם לא מרגישות אשמות. זאת אומרת, אתם עובדות פי שניים וחצי. פתרתם את הבעיה, אתם מרגישות אשמות. ואז נכנסת הדמות של מה קורה, מה קורה. ומנסה במשך שעתיים לעשות מופע מרהיב של כל הדברים שהיא לא עשתה, כי לא הייתה. ואז במקום לעבוד באופן אינטואיטיבי, היא מנסה מה שהיא קלטה פה בעיתון, ומה שהיא קלטה פה, ומה שאמרו פה, למה היא מנסה לפצות על הזמן שהיא לא הייתה. אבל אז היא לא פועלת מהאינטואיציה שלה והכישרון שלה שיש לה, כי יש לכם. היא מנסה להשלים איזה מין טודוליסט על זה שהיא לא הייתה. אז היא תעשה גם וגם מה שנקרא הלקט. אם זה פשוט דומו ארצי, הלקט. המיטב. היא מנסה לעשות את המיטב. זה לא עובד, זה מכניס להיסטריה, וזה המון המון חוקים וכללים. ואז נוצר רצף מוזר. בית ספר, כללים, כללים, כללים. בית, כללים, כללים, כללים. לישון ולקום בתור פותר בעיות יצירתי בעולם משתנה, ממש לא. אז דיברנו על האנגלית, I am watching, she is going, he is now walking, now he is sitting. He is sitting now, and he is taking a photo. עד לפה, אני יודע. מעבר לזה זה טיפה מסתבך. אבל זה כאילו קפץ. הלאה. עיצוב, איפה הכסף? תעצבו את חייהם של המורים. ואת, אני בעד לשדרג את המכוניות של המורים. זה יהיה הרבה יותר יעזור. אני בעד לשדרג חדר מורים. אני בעד להביא פעם בשבוע שעה יוגה למורים. אני בעד מכונת קפה חדשנית, ספת הייטק לחדר מורים, מנורות, נורות צבעוניות. תאמינו לי שההשפעה של זה על התלמידים היא הרבה יותר גדולה מקריות צבעוניות. טכנולוגיה, יש כמיהה גדולה לטכנולוגיה. חבר'ה, זה overrated ברמות מטורפות. זה לא זה, לא לרע ולא לטוב, וגם לא לטוב, שלמה עושים עם זה? זה שציינת את כולם עם מחשב לכל ילד, סיסמה לכל ילד, ילד לכל ילד וילדה, זה לא בהכרח ללמוד ולחוות ברצף ולהתקן גרסאות. אני אסיים במפעל האישי שלי. לי יש מנגנון. המנגנון שלי זה לנסות ללמוד בדרך מסוימת שמתאימה לי. כתבתי את הספר הזה. הוא רב מחר, מזל טוב, תודה. עכשיו, באופן עקרוני, מה שעשיתי, אני מתגאה בעיקר בעבודה הקשה שלי. למה? כי לי יש מנגנון. המנגנון שלי זה אני קודם כל חייב להבין דרך הרגליים. אז אני הלכתי ולימדתי ב10 מדינות, ועבדנו ב-71 יישובים, ואני מדבר באופן קבוע עם מורות או מורים, מנהלות או מנהלים, באופן קבוע שבועי, כבר זה 8 שנים. אחרי שעשיתי את זה, דגמנו 350 ספרים על הורות, וקראנו. אני לא אוהב לבוא להמציא את הגלגל, הגלגל כבר הומצא מספר פעמים. רק, רציתי לעשות אינטגרציה של עצמי לדבר הזה. בתור כל מיני אנשים מסקרנות. אחר כך, למה קוראים לזה הורות וחינוך? כי קודם זה הורות ואז זה חינוך. קודם כל תעשה בביתך מחר בבוקר ואז תבוא בדרישות. הדבר שעשינו זה לקחנו משחקי מחשב וטכנולוגיה ומסכים. וסקרנות ומוטיבציה פנימית וחיצונית, ולקחנו שיעורי בית, ולקחנו הורות יצירתית, ואמרנו איך עושים ווין ווין? איך הורה הופך להיות ווין ווין? אז או שסבא וסבתא קונים את זה לעצמם במתנה, או שהורים קונים את זה לעצמם, הדבר המדהים הוא שאחד מ5 קוראים הוא עוד לא הורה, מכיוון שזה מדובר על state of mind, על איך אני ברגעים הקטנים של החיים שלי מעצב את התודעה שלי בצורה...